לך, תגידו שלום. אני לא תשתף בבלוג שלי יותר, גדי. בבלוג שלי יותר. אתם מתרגשים שאתם נוסעים את האימות? כן, מאוד. ממש. ובאחד אני. קצור, אתה, כן. פאפה, תגיד שלום. יפה אבל. שלום. גדי, מה זה? השעון שלי, החדש. כן, תראה לי. אתה אוהבת? כן, אני בחרתי ביחד איתך. רגע, אני צריך פוקוס. הנה, יפה. לפנים. אהבת? מתאים לי, נכון? מאוד, לפנים. מתאים לפנים. מתאים לפנים. זה שעון עם שפם. ציירי לך שפם. יפה מאוד, תתחדש, חיים. גדי מכין לנו פופקורן, גדי. וואי, איזה השקעה. גדי, אתה יודע שאני אף פעם לא הכנתי ככה פופקורן, באמת? אז תלמדי פעם ראשונה. עכשיו אני רוצה ללמוד. אוקיי, שמים שמן. קצת אבל. אין צורך להרבה. שזה גם יהיה דיאטטי. מתכוננים לקיץ. תן לו להתחמם מהר. ונקי או מלוכלך? מלוכלך, גדי. ונקי. יש פה שאריות של מלח. מה, אכלנו לפני המים. אז נשתמש במלוכלך, אתה אומר? טוב. יחשבו. שימו לב מה יש פה. יחשבו שהיא לא עושה כלים. אני רואה פה כלים מלוכלכים. ואתמול באתם אלינו, אז אני לא יודעת כמה זמן זה פה, באמת. ז'ניה, מה יש לך להגיד בנושא? אין תגובה! אין תגובה! זהו? זה לא קצת? לא. זה רק נראה? כן. אוקיי. זהו, עכשיו מחכים? כמה זמן? מחכים לפוק הראשון. כמה זמן זה בערך? שתי דקות אולי, דקה וחצי. אה, באמת? מהר. יאי, קופצים. גדי, תתן לי טלפון שאני אעשה סטורי, בבקשה. תודה, גדי. יאי, איך הם קופצים. אני אצל אחותי, אני בגדי עכשיו נוסעים לתל אביב, ונראה לי שאני אקנה לטל אייפון. כאילו, מלא זמן רצה להחליף את הטלפון, ונראה לי שאני אעשה לו הפתעה, כי מגיע לו. אני נלך עכשיו לקנות, ואני אנסה לצלם לכם את התגובה שלו. תראו מה קרה, אני רוצה לקחת לו את זה. אני רוצה לקחת לו את זה. הוא כזה יפה. אני רוצה לקחת לו את זה. תקשיבו, אני כל כך גרועה במתנות. אני רציתי לשים את זה בשקית של דלתא, כי אני תמיד קונה לטל בוקסרים, ולהגיד לו שקניתי לו בוקסר. אבל לא מצאתי שקית של דלתא, ואני פשוט עושים את זה בשקית של קסטרו, אבל אז ברגע שאני מניחה את זה בפנים, ישר רואים שזה אייפון, אוף, אני כל כך גרועה במתנות. וטל זה הבן אדם הכי קשה לקנות לו מתנה. נראה לי אני אעשה ככה, אני אביא לו את השקית, אני אעטוף חולצה בפנים. כן, יש, זהו. כן. זה מה שאני אעשה, אני אקח חולצה, ואני אעטוף אותה. אני אגיד לו שעשיתי לו מתנה, רגע, אני אבחר חולצה. אני אעשה ככה, כאילו
נגיד לו, מאמי, קניתי לך מתנה, ואז עכשיו שזה חולצה, הוא ירים את זה, ויהיה פה אייפון. טוב, האמת ששכחתי לקחת את המצלמה איתי, אבל חזרתי עכשיו מיריד חבר, כן, אני כבר עם פיג'אמה. חזרתי עם מיריד חבר, הייתי עם אחות של טלי בקבע, ומצאתי מציאה ממש שווה. שפעם כשהייתי בבודפסט הלכנו ליום אחד לווינה והיה אאוטלט של קיפלינג והיה שם מזוודה מושלמת ועשיתי טעות ולא קניתי אותה ועכשיו עשיתי לעצמי חוויה מתקנת. תראו איזה מזוודה מושלמת, כאילו מן הסתם זה מסוודה קטנה, זה טרולי כזה למטוס, ברגע שיהיה פה דברים היא לא תראה כל כך מקומטת, אבל קניתי אותה ב-315 שקל, שמי שמכירה את קיפלינג, אז באמת זה גם חברה סופר איכותית, והיא אף פעם לא כזאת זולה, כאילו זה מחיר ממש זול, זה יותר זול מהתיקים של קיפלינג, כאילו 315 שקל, באמת זה ממש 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 זול. וקניתי טבע נאות חדשות, אני פשוט לא אעשה הול אז אני מראה לכם את זה כבר בוולוג. קניתי את זה הפעם לא עם זמש כזה כי שלי כבר נראות ממש זווה, זה אור כזה, אור רגיל בצבע בז' וגם הם עלו לי 250, 240, משהו כזה, אז גם שתי רכישות ממש ממש שוות. אז סתם רציתי לשתף אתכן, בסה ששכחתי את המצלמה, למרות שהיה כל כך מפוצץ שם באנשים שבטח לא הייתי מוציאה את המצלמה מהתיק. אבל זה מה שקניתי וממש ממש אהבתי ורציתי להראות לכן. אתה מטומטם. תגידו שלום. אל תגידי שעושים... אני דאגי. ברור שאני לא אגיד מה. אנחנו הולכים לאכול, אנחנו בתל אביב. אנחנו הולכים לאכול. שואלים איפה. סליחה. את אוהבת את זה, ג'ן? גדי, ג'ן אוהבת את זה. מתגרש. מאוד לא התחתן והוא מתגרש. מה יש? מה זה? זה המותג. לא מכירה. מכרתי כל מיני דברים ואורמן, יאללה, אני הולכת למדוד. ג'ן, רגע, חכי לי. Wait for me. איפה זה? מבאסה, איפה זה? פה. אני באה. טוב, האמת שזה חמוד, זה טיפה מרגיש לי רופף. אם זה היה יותר צמוד, אז זה היה יותר יפה, אבל הוא עולה 30 שקל. איזה מחיר. ואז אני אומרת לעצמי למה לקנות בתחילת עונה. בוקר טוב. אנחנו נוסעות ליום כיף בים המלח. סופר חם היום, אמור להיות 32 מעלות. אז נקווה שזה יגיע לזה. ונשתזף קצת לפני החתונה. בואי, תראי לנו מה למדת. ג'ן לא ידע לשחות פשוט למקרה שמישהו לא יודע. כל הכבוד.
אני גאה בך. יאללה, עכשיו אליי. איזה יפה את זוכה, החיים שלי, כל הכבוד. מה יש לך? אני בטוחה שאני מינימום איזה בת ים כשאני עושה את זה. קפיות אני צפוגע. אז יאללה. כן. את מוכנה? את מוכנה, חמודה? וואי, אבל כאילו צריך יותר עמוק. אנחנו עוד מעט נזוז כבר. האמת שמה זה כיף. אני אקח את היום הזה. עם כל הלחץ של ג'ן. והיא לא מהמשוגעות. אבל אין כמו להתפנק עם חברה ביום כיף. חוץ מזה שהקיץ מגיע כבר, אשכרה הצלחתי להיכנס לבית. אז אני סופר מושלת, אני צריכה להשתזף לפני החתונה.